בית זה מקום שנותן לנו את התחושה החמה של הגענו הביתה. מקום של שלווה, ביטחון, רוגע. בית זה מקום שאנחנו מרגישים שייכים אליו. זה ביטוי לנשמה שלנו, לאופי שלנו ולחלומות שלנו. בית זה מקום שמעניק לנו את ההרגשה שזאת חליפה שנתפרה בדיוק בשבילנו. בית בשבילי זה עוגן לחיים, ערך מוסף של השראה מעבר לחיי היום-יום. אורנה ואני הקמנו את הסטודיו מתוך אהבה גדולה הן לעיצוב והן לאנשים. ומתוך אמונה שלכל אחד מגיע לחיות בבית חם ומעוצב לפי החלומות שלו. אנחנו לוקחות את הלקוח למסע מרתק בעולם של תחושות ורגשות. אנחנו מתרגמות את המאוויים שלו לצבעים, לחומרים, לרהיטים, לפריטים יפים שהוא אוהב, על מנת ליצור עבורו את אותה תחושה של בית. אני עוסקת בתחום הטקסטיל למעלה מ-15 שנים. אני מהחלוצות בתחום, מקפידה לבקר בכל התערוכות העולמיות כדי לדעת וללמוד על המגמות העכשוויות בתחום, וכל בית שאני נוגעת בו, מבחינתי זאת יצירה של אור, צבע ובד. אני אדריכלית פנים שמגיעה מרקע של עיצוב תעשייתי. בתוך כל היופי והאסתטיקה שאנחנו יוצרים בבית, צריכים לחשוב גם על פונקציונליות. לראות שהדברים ממוקמים נכון בחלל, לראות שהזרימה טובה. הרכבנו צוות ייחודי שכולל בנוסף אלינו גם סטייליסטית ועוצרת אומנות, וכל אחת תורמת את הכישורים שלה ואת הייחודיות שלה לתהליך. המסע הזה מתחיל קודם כל בהקשבה אמיתית ללקוח. זה לא מספיק שהבית מכיל בתוכו את כל השכלולים המודרניים. צריך להכניס לבית נשמה, להפיח בו רוח חיים. אנחנו בודקות עם הלקוח מה הוא אוהב, מה חסר לו בבית הקיים, מה הוא רוצה שיהיה. אנחנו לומדות עליו ועל ההרגלים שלו, על אורח החיים שלו. מנסות לבדוק איתו איזה תחושה הוא רוצה לקבל בבית. הוא רוצה אזור חם לאירוח, הוא רוצה פינה עם השראה לחדר עבודה. אנחנו מסתכלים ביחד בקטלוגים, נותנים ללקוח לסמן דברים שהוא אוהב, על מנת שנוכל להכניס את אותם דברים קטנים שהוא חלם עליהם לתוך הבית שלו. אנחנו בעצם מייצרות את היצירה של הגרים בבית. אנחנו מתרגמות את מה שלמדנו על הלקוח לסגנון, לרהיטים, לצבעים, לאווירה. אנחנו לוקחות את כל האפשרויות ומצמצמות אותם ל3 כדי שהוא לא ילך לאיבוד, ומראות לו איך הבית שלו ייראה לפני שמתחילים. אני מגיעה מרקע של עיצוב אופנה לילדים, וגם באופנה, כמו בבית, מדובר על איזון הנכון של צבעים. אני מוסיפה את האקססוריז, מכניסה את הצבע, השמחה, אלה הנקודות הנוספות שעושות את ההבדל. אלו התכשיטים של הבית. אני בוגרת תחום לתולדות האמנות באוניברסיטת תל אביב, בוגרת לימודי אוצרות. אני עורכת סיור, גלריות, ובוחרת את היצירות שאני חושבת שעשויות להתאים. האמנות בעצם היא החותם של כל התהליך הזה של עיצוב הבית. זה תהליך קסום, הן עבורנו והן עבור הלקוחות שלנו. התהליך הזה של ליצור עבורם את המקום הזה שמרגישים בו שייכים, את המקום הזה שנקרא בית.